שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני שלום, ציבור יקר ומאזינים יקרים. בשיעור הקודם עמדנו על שתי סוגיות בפסוק שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. הסברנו מה המסר הכללי של הפסוק הזה. ראינו את שיטת הספרי שמובאת ברש"י על הפסוק, דברים, וראינו את הגמר במסכת ברכות. כמו כן דיברנו בהרחבה מה הביטוי הזה אומר שמע ישראל. כיום אני רוצה לעסוק בעוד נקודה אחת מרכזית, ולאחר מכן לנסות לסגור את הקצוות של פסוק זה ולהאיר עוד כמה נקודות. אחת השאלות הנשאלות על ידי ראשונים כאחרונים הוא ההתנסחות של הפסוק הזה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. והשאלה המתבקשת, מדוע התורה לא כותבת שמע ישראל, השם אלוקינו, אחד? לצורך מה יש כאן כפל? השם אלוקינו, ולאחר מכן שוב פעם השם אחד. לכאורה ניתן לוותר, לכאורה, על אמירת השם השנייה, ונאמר, השם אלוקינו, אחד. ובכן, יש תשובות רבות ומגוונות לשאלה זו. אני רוצה לפתוח דווקא בדבריו של רבינו חיים בן עטר, בספרו אור החיים. אומר רבינו חיים בן עטר, פשט, בפסוק הזה, שהוא בעצם גם דבר שמחייב אותנו, או דורש מאיתנו להתבונן בזמן שאנחנו אומרים את ההכרזה הזאת, מה אנחנו בעצם מתכוונים. אומר אור החיים הקדוש, השם אלוקינו, בוא נתבונן. כשאני אומר השם אלוקינו, האם בכך אני שללתי אופציות אחרות? האם בכך אני אמרתי אין אלטרנטיבה אחרת? זוהי האלוקות היחידה עלי האדמות? או לאו? או שמה יש עוד אלוהים אחרים? רק אני באופן אישי מעדיף לקבל את אלוקותו של בורא העולם. אבל למען האמת ייתכן שיש עוד אלוהים אחרים. רק אני מתוך המגוון הרחב, אני בוחר באלוקים הללו. ולמה? מגדיר את זה אור החיים הקדוש, ואני אצטט כאן את המילים שלו. אומר, בגלל אהבת הטוב, המועיל והערב. דהיינו, אני מתוך המגוון האפשרויות הדמיוני שיש לי, גם לא יצויר שהיו עוד אלוהים
קיימים בגלובוס, בכל זאת, מתוך המגוון הזה, הייתי בוחר את הריבונו של עולם. למה? בגלל שאני אוהב את הטוב, המועיל והערב. באמת 3 הגדרות, צריכים לדבר עליהם בהרחבה. מה זה הטוב? אני מבין. מועיל מבין, הערב, גם זו בעצם מדרגה מאוד מעניינת. דיינו לא יודע שזה טוב ומועיל, גם הערב. אם כן, אם היינו שמע ישראל השם אלוקינו, היה ברור שאני מאמין רק בריבונו של עולם ולא במישהו אחר. אבל עדיין היה יכול להישמע ממילותיי שישנם עוד כוחות נוספים. לכן אני חוזר ואני אומר, השם אחד, אין עוד כוחות נוספים, הוא הבלעדי. כל מה שאמרתי בהתחלה, שהייתי בוחר פה, זה רק על הצד התיאורטי, שגם אם היו עוד כוחות בעולם הזה, אני, בגלל אהבת הטוב, המועיל והערב, אני מתביית אל הקדוש ברוך הוא. אבל בפועל באמת אין כזה מציאות, אלא השם אחד. אם כן נשאלת השאלה, בוא נאמר השם אחד, ואמרנו את הכל. אומר הר החיים הקדוש דבר נפלא. אם הייתי אומר רק השם אחד, אז הייתי אומר כן, אני מקבל את מרותו כי אין לי ברירה, הוא בא לבית פה, אז אני לא אקבל את מרותו? אני מגיע לאיזה מקום. אומרים לי שמקום הזה יש בעל הבית אחד בלבד. אז ברור שאני אקבל את מרותו של בעל הבית האחד בלבד, כי אם אני רוצה לקדם את העניינים שלי ולעשות שמה שאני רוצה, אני צריך את אישורו של בעל הבית. אז זה מורקע של אמונה שיש לי, שהוא מנהיג אותי והוא מכוון אותי, זה המצב הנתון, אין מה להתווכח. אבל אם אני אבוא למקום ויגידו, תשמע, יש כאן כמה כוחות שפועלים במקום הזה, לכמה אנשים יש להם זכויות בנושא הזה, ואני אעדיף אחד על פני רעהו, אז רואים באמת שיש לי חיבה, אהבה ואמונה בקדוש ברוך הוא. לכן אומר אור החיים הקדוש, אם היית אומר רק שמע ישראל השם אחד, ולא היית אומר השם אלוקינו, זאת אומרת, הייתי אומר, כי זה מצב נתון ואני לא יכול לא לומר ככה, ואני לא יכול לא לקבל את מרותו. לכן אנחנו אומרים ככה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם הוא האלוקים שלנו. בשלב זה עדיין לא הכרזתי ולא הודעתי לרבים שאין עוד אלוהים אחרים. כרגע עוד יכול להשתקף מתוך דבריי כאילו יש עוד מציאות של כוחות אחרים בעולם. והמעלה שלי, שעל אף על פי שישנם כוחות אחרים בעולם, אני דבק בקדוש ברוך הוא. אבל מיד תוך כדי דיבור אומר, אבל למען האמת, אין עוד כוחות אחרים. אבל תדעו לכם, אני הייתי דבק בקדוש ברוך הוא, גם לו יצויר והיו כוחות כאלה. ככה מבאר אור החיים הקדוש את הדברים בטוב טעם. הכלי יוקר אומר, שידוע ששם י' כ' ו' מורה על מידת הרחמים, ואלוקות מורה על מידת הדין. אז אנחנו, אם היינו אומרים שמע ישראל השם אחד, לא היינו יודעים שמקור הדין והרחמים הוא זהה. לכן אנחנו אומרים ככה, שמע ישראל, השם אלוקינו, תדעו לכם, יש כאן מידת הרחמים, מידת החסד, ומידת הדין, השם אחד, דיינו, הדברים הללו באים ממקור אחד ולא משני מקורות. השם משמואל האדמו"ר מסכת שוב אומר, מהלך מעניין, שאומרים, היינו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו אחד, אז האחד היה מתביית רק לאלוקינו. דיינו שבאלוקות הוא אחד, אבל עדיין היה מקום אולי לטעון שבהוויה יש יותר מאחד. לכן אנחנו חוזרים ואומרים, השם אחד, לא רק באלוקות שלו אחד, אלא בכל ההוויה שלו הוא אחד. דיינו אנחנו רוצים לחדד שהמילה אחד מתייחסת גם לשם וגם לאלוקינו. מאידך גיסא, החזקונים, הראש, הדעת זקנים בעלי התוספות, הם מנתחים זאת אחרת. אומרים ככה, אם נאמר השם אחד, טוב, כל אחד אומר השם אחד. כל אחד אומר, יש לי השם שהוא אחד. לכן אנחנו צריכים את המילה אלוקינו. די שמדובר על האלוקים שלנו. שאני מכריז כרגע, והייתי אומר השם אחד, יגיד, כן, הוא אומר השם אחד, מתכוון לריבוי בשלו אלו, ופלוני בקזחסטן
אומר השם אחד מתכוון למישהו אחר, ופלוני, אני יודע, בניו זילנד מתכוון למשהו אחר, וכל אחד והאחד שלו. לאחר מדגישים לו, השם אלוקינו. חשבתי שבדרך רמז בפרשת השבוע, פרשת וישלח, כתוב בפרק ל"ג פסוק כ', ויקרא לו כן אלוקי ישראל. כך כתוב שיעקב בונה מזבח. אומר רש"י, מה הביטוי הזה? פסוק קשה להבנה, דנים בו כבר ראשונים, ויקרא לו כן אלוקי ישראל. אומר רש"י את המילים הבאות, מי שהוא כל, הוא הקדוש ברוך הוא לאלוקים לי ששמי ישראל. מה אנחנו רואים פה? כשאני אומר את האלוקים, צריכים להגדיר אלוקים של מי? אלוקים של ישראל. חשבתי אולי לומר מהלך נוסף לשאלה ששאלנו שבוע שעבר בשיעור הקודם. לצורך מה ההגדרה שמה ישראל? אולי אפשר לומר שההגדרה שמה ישראל בא לומר, כי אם נאמר רק השם אלוקינו השם אחד, עדיין אני לא יודע של מי אלוקינו. מי הוא האומר? מי הוא האומר? למי מופנית הבקשה הזאת? לפי מופנית האמירה הזאת? על מי מתייחסת האמירה הזאת? ולכן אני אומר קודם שמה ישראל, אומר כן, אני ישראל, אני שייך לעם ישראל, ואני אומר לכם, השם אלוקינו של עם ישראל הוא השם אחד. ייתכן וניתן גם להעמיס את המהלך הזה על השאלה ששאלנו שבוע שעבר, מה פשרה של קריאה הזאת שמה ישראל. כפי שרש"י אומר כאן בפרשה, מי שהוא כל, הוא הקדוש ברוך הוא לאלוקים לי, מי לי? ששמי ישראל. דיינו, יש כאן דגש, קוראים לי ישראל, והוא האלוקים שלי. ובכן, ייתכן, שמה ישראל נאמר כדי שיהיה ברור מהי ומפי מי נשמעת ההכרזה השם אלוקינו השם אחד. אבל אם כן אומר, שמה ישראל השם אלוקינו אחד. למה חוזרים פעם השם אחד? אומרים רבותינו הראשונים שציטטנו את שמה מקודם, שאם היה כתוב שמה ישראל השם אחד, אז היית אומר אחד מתוך. דיינו, יש הרבה כוחות, והקדוש ברוך הוא כוח אחד מתוך כוחות רבים. לכן אני אומר שמה ישראל השם אלוקינו. ועכשיו אני מחדד עוד פעם באמירת השם אחד, תבינו שזה אחד ומיוחד, כי אם אני רק רציתי להשמיע שהוא אחד מתוך רבים, הייתי אומר שמה ישראל השם אלוקינו אחד. אבל אני חוזר על האחד, חוזר על השם, כדי לתת משקל עצום יותר ונוקב יותר, משמעותי יותר למילה אחת. פחות או יותר יש לנו מגוון פתרונות להבנת כפל העניין, וכל אחד יבחר לו מה שליבו קורב לו, קרוב לו, מה שקרוב לליבו, מה שנראה לו כי מתקבל יותר על ליבו. אני מכאן רוצה לעבור לשאלה נוספת בפסוק הזה, שהיא שאלה אולי לא כל כך רלוונטית לנושא הכוונה שלנו, אבל היא שאלה מסקרנת כשלעצמה. ושאלה הזאת כבר נשאלת על ידי הרמב"ן, שם בדוד, זוכרים דוד בדברים, פרק ו', פסוק ד'. של הרמב"ן שאלה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נקרא עוד פסוק באותה פרשה, פסוק ה', ואהבת את השם אלוקיך. שם לא כתוב אלוקינו. מה פשר העניין? יתרה על כך, תכף נראה דברי הרמב"ן בפנים. במקומות רבים, בספר דברים, כאשר משה רבינו מדבר, והוא פונה לעם ישראל, שמע ישראל, הוא לא אומר השם אלוקינו, הוא אומר השם אלוקיכם, או השם אלוקיך. אבל נראה את הדברים מתוך הרמב"ן עצמו. וכך אומר הרמב"ן. ואתה צריך להתבונן בזה. כי שינה כתוב כאן לומר השם אלוקינו, ולא אמר אלוקיך. כמו שאומר בכל מקום, שמע ישראל, אתה עובר היום, כי השם אלוקיך. שמע ישראל, אתם קרבים היום, כי השם אלוקיכם.
וכן בכל הפרשיות שידבר עם ישראל יזכיר השם אלוקיכם או השם אלוקיך. וגם בכאן אמר ואהבת את השם אלוקיך. אבל הזכיר בייחוד השם אלוקינו. אבל כשבפרשה של ייחוד השם ששמה ישראל, הזכיר אלוקינו. השאלה ברורה לחלוטין. פשוטה, שווה לכל נפש. התשובה ברמב"ן קצת קשה להבנה. אומר הרמב"ן ככה. כי עשה עם משה את הגדולות ואת הנוראות לעשות לו שם תפארת. והנה, ד' אחד גדולה לרמוז על מה שכתוב בוקע מים מפניהם, לעשות לו שם עולם. ולכך תקנו בקריאת שמע, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואמרו משל לבת אדון שהריחה צוקי גדרה. כי משה אמר בתורה ברמז, וחזר ואמר, ואהבת את השם אלוקיך כלשון הפרשיות במשנה תורה. תסכימו אותי, ציבור יקר, שאת השאלה הבנו, את התירוץ, אני יכול אופן התקשיתי בהבנה. הרב שוול, בפירוש שלו על הרמב"ן, כותב כך, ולכך אמר אלוקינו, כדי שלא להוציא עצמו מן הכלל, הואיל והייחוד הוא העיקר, שהכל תלוי בו. וזהו שרמז באומרו, כי עשה עם משה. כך הוא מביא בשם ביאור הלבוש של הרקנתי, פרק מ"ה, פסקה ב' ויין שם. דהיינו, מה שנאמר כאן, מדוע נאמר שמע ישראל השם אלוקינו, מדוע נאמר כאן אלוקינו? כיוון שמדובר על הפסוק החשוב ביותר, שבו אנחנו מייחדים את שמו של הקדוש ברוך הוא, ממילא משה רבינו לא רצה להוציא את עצמו בפסוק הזה, שהוא תמצית האמונה של עם ישראל. ולכן הוא, הגם שלכאורה הפנייה הייתה צריכה להיות שמע ישראל השם אלוקיכם, כאן משה רבינו רואה צורך להכניס את עצמו. נמשיך הלאה. ובמאור בשמש כתוב ככה, שמשה עצמו מתייחד עמהם בקבלת מלכותו עליהם. ואילו אמר אלוקיך, היה נראה כמוציא עצמו מן הכלל. פחות או יותר, אותו כיוון של הלבוש, ככה ממשיך המאור בשמש. והיה בקדושת לוי, חלק ב', פרק י"ד ב', או זה דף י"ד עמוד ב', שמאיר על דברי הרמב"ן האלה, וזה ציטוט מתוך דברי קדושת לוי. וודאי דברי הרמב"ן עמקו מחשבותיו, ואין לנו חלושי דעת כמונו בינה להשיג אפס רשות נתונה להשיגה. אני אקרא עוד הפעם, ואין לנו חלושי דעת כמונו בינה להשיגה, אפס רשות נתונה, עיין שם שדורשו כפי דרכו הקדושה. דהיינו, לקדושת לוי יש כאן מהלך אחר, להבין כאן את דברי הרמב"ן. בכל אופן, נקודה כפי שאמרתי, היא לא כל כך רלוונטית בכוונה שלנו בקריאת שמע, אבל זה סתם שאלה מעניינת שהרמב"ן מציג אותה, וראינו את הפירוש של הלבוש ושל המאור בשמש, כיצד הם מבארים את דברי הרמב"ן. אך בכל מקרה באמת צריכים להבין איך הדברים נמצאים בתוך דברי הרמב"ן. ניתן להבין זאת כי הרמב"ן פותר ואומר, ואלא הזכיר בייחוד השם אלוקינו, אבל הזכיר בייחוד השם אלוקינו. בכל אופן, חזקה עלינו לדברי קדושת לוי, שהדברים הללו של הרמב"ן באמת נשגבים מהבנותינו. מדעתנו, מבינתנו. כן, לפעמים הבינה שלנו חסרה בגלל ההבנות שלה. אם כן, זה לא הייתה כנראה שגיאה לשונית, אלא היה בה יותר מאשר משהו. נוסיף עוד כמה פירורים בשולחן גבוה. החידה אומר שהפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, העין של שמע היא גדולה, והדלת של אחד גם הוא גדול. אומר החידה, עין ודלת הם ראשי תיבות של שני מסלולים. אחד, עין זה ענווה, דלת זה דיבור. דהיינו, אדם שרוצה לקדש את עצמו, צריך לאמץ לעצמו את מידת הענווה, כלל חשוב, עוד גדולה. תדע לך,
יסוד גדול, ענווה. הדבר השני, הדיבור. תשמור לא לדבר דברים שאינם הגונים, ודבר דברים הגונים. הדבר השני שאומר החידה, עין זה עיניים, וד' זה דיבור. הווה אומר, דבר ראשון, שמור על עיניך היטב, שלא יראו במקומות שאסור לראותם. והדבר השני, זה ד', זה הדיבור. בשני הפירושים של החידה, לדיבור יש משקל עצום. ואי אפשר בלי לצטט את דברי אבו דרעם, שאומר ששמה זה ראשי תיבות, שאו מרום עיניכם. למי? שקי מלך עליון. דהיינו, לקדוש ברוך הוא, שין, ולאחר מכן ד' וי', מלך עליון. מתי? מתי בן אדם צריך לקבל עצמו מלכות שמיים? גם זה גלום במילה שמע. שחרית, מנחה וערבית. נכון שקריאת שמע קוראים רק בבוקר וערבית, אבל כל ברכה, אומר רב צודק הכהן בתחילת ספרו צדקת הצדיק, כל ברכה היא בעצם מעין קבלת עול מלכות שמיים. רק עול מלכות שמיים, קריאת שמע, זה קבלה מערכתית יותר, וברכה היא אזכור לקבלת עול מלכות שמיים. ואם תעשה כך, ואם כך אתה תתנהג, דהיינו תקפיד על קבלת עול מלכות שמיים, הרי בעצם הצלחת לקיים את מה שהמילה שמע אומרת מהסוף להתחלה. ואז תקבל על עצמך עול, זה העין, מם זה מלכות, ושין זה שמיים. דהיינו במילה שמע יש לנו כאן תמצית לחיוב ולתועלת שבמצווה זו. האמרי אמת היה נוהג לומר, שמע ישראל, תשמע יהודי, וכל שמיעה שאתה שומע, כל דבר שאתה מאזין, תשמע, מונח שמה, השם אלוקינו, השם אחד. ויספרים לך איזה אירוע שהתרחש, איזה תופעת טבע גדולה שהתרחשה, איזה רעידת אדמה עצומה, איזה צונמי שהתרחש. אתה עם השמיעה המוזיקלית שלך שומע, כן, השם אלוקינו, השם אחד, כן. זה סיפור ברור מאוד, יש שם הכרזה ברורה מאוד. או כפי שאבי בעל השפת אמת היה אומר, תשמע, כל הבריאה משדרת אמונה. תקשיב יהודי. אם אתה תקשיב היטב, אתה תראה שגם הקיר הזה, שימי גבס ככה נראה, גם הקיר הזה משדר השם אלוקינו, השם אחד. כל הבריאה כולה משדרת את קיומו של הקדוש ברוך הוא. הרי יש מבארים שזה הכוונה בכל מאודיך, שנאמר בפסוק הבא, הכוונה שכל ממונך יהיה במציאות שלך של הכרזה, של אמונה, של דבקות בבורא יתברך שמו. זוהי אמירת שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ולחתימה נסיים בדברי היבץ. היבץ אומר, יש 3 דעות כפרניות בעולם. יש דעה כפרנית שאומרת, אין בורא כלל. אין כזה מציאות. העולם לא נברא על ידי אף אחד. איך הוא נוצר? שאלה טובה, לא נברא על ידי אף אחד. זה דעתה. צריכים להסביר כל דעה עקומה ומעוותת. יש אנשים שחושבים, מחשבות מעוותות. יש דעה שאומרת, יש כת אחרת שאומרת, כן, ודאי, עולם כזה נפלא, לא נברא מאליו, בורא העולם בראו. אבל ברא, וזהו, לשלום. כפי שהיצרן שייצר את המזגן במפעל שלו, מכר את המזגן, ומכאן ואילך המזגן לא שייך לו, ומצידו של בעל המפעל, מה שיעשה האדם במזגן הזה, לגיטימי. ישבור. אדרבה, אולי היצרן ישמח שעל ידי זה קנה מזגן נוסף, זה לא עניינו. אז יש אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הוא לא משגיח על העולם. ויש כת שלישית שאומרת, כן, יש בורא שברא את העולם. והבורא הזה גם משגיח על העולם, אבל הוא לא אחד, יש לו שותפים. וכנגד 3 הדעות הכפרניות הללו, בא הפסוק ואומר, שמע ישראל, השם
מה זה השם? וזה נעסוק בשיעור הבא בעזרת השם. השם זה היה, הווה, ויהיה, מהווה את כל העולם. דהיינו, שאני אומר שמע ישראל השם, הכוונה אני אומר, יש בורא. כשאני אומר אלוקינו, אני אומר, הוא לא רק בורא, הוא גם מפקח, הוא גם משגיח עלינו, על מעשינו. ובעזרת השם, בשיעור הבא, נעסוק באמת במושג אלוקינו. וכשאנחנו אומרים השם אחד, אני כאן סותר כנגד הדעה הכפרנית השלישית, שאומרת שהוא יותר מאחד, או שניים או שלושה או יותר. ובכן, במשפט אחד, תיאוריה שלמה, מסלול אדיר של אמונה צרופה בבורא העולם, וזה רק חלק מה שאפשר להעמיס על הפסוק הבודד הזה. לא בכדי, הפסוק הזה מלווה אותנו מרגע הגיחנו לעולם הזה, משעת הברית, עד זיבול הבטרייתא, עד דרכו האחרונה של האדם עלי אדמות. פסוק שיש בו עולם ומלואו, מבחינת האמונה שלנו בבורא העולם. שברוך הוא יזכר אותנו, שנזכה באמת לקיים את המצווה הזאת, שמצווה קלה יחסית. יש מצוות שדורשות מאיתנו מאמץ, קונפליקט עם היצר הרע, מאבק, להילחם איתו. אדם מתפתה לאכול איזה אוכל שהוא לא כל כך כשר, כולם אוכלים והוא לא. כמה קשה, ואז מתחיל היצר הרע לומר, אבל תראה, זה רק חומרה, זה לא דברים מעיקר הדין. יש מצוות כמו שמירת שבת, דורשות מאדם באמת, לפעמים הקרבה ומסירות נפש אדירה. אבל מה הבעיה? מה הקושי? לגזול דקה או שתיים מחייך כל יום כדי לומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לומר את זה בכוונה ולהרוויח כאן שתי מצוות, ייחוד השם ואמירת קריאת שמע שזו מצווה מן התורה, כפי שאמרנו גם לדעת התוספות שזו מצווה דרבנן, הכוונה הנוסח של הפסוק הוא דרבנן, אבל עיקר המצווה לקרוא פסוק הוא דאורייתא, כפי שהשאגת אריה כותב בסימן א' בספרו החשוב. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה לקיים מצווה הזו בכל לבבינו ובכל נפשנו. היו ברוכים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד
שלום מאזינים יקרים, ציבור יקר. אנחנו בעזרת השם נמשיך היום להשלים את המילים שנותרו לנו בפסוק הראשון של קריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אם נתמקד יותר, נאמר שנעסוק היום בשמות הקדושים. ביארנו מה זה שמע, מה זה ישראל, מה זה אחד. נותר לנו לבאר השם אלוקינו השם. מה פשרה, מה משמעותם של מילים אלו, מה עלינו לכוון כאשר אנחנו מזכירים מילים אלו. רק אני רוצה להקדים, ואולי מן הדין ומן היושר היה לומר הקדמה זו כבר בשיעור הראשון שהתחלנו לעסוק בביאורי המילים והמשמעויות של מילות קריאת שמע. ישנה בעיקרון מחלוקת בין רבותינו מתי צריכים להתכוון את הכוונה. בעצם יכולות כאן להיות שלוש אפשרויות. אפשרות אחת, כל מילה קודם שאני הוגה אותה באותיותיה, קודם שאני אומר אותה, אני מתבונן בה ולאחר מכן אני אומרה. יש אפשרות לחשוב תוך כדי אמירת המילה. וישנה אפשרות לחשוב לאחר שאמרתי את המילה. דיינו, אני אומר את המילה שמע, ואחר מכן אני אתבונן מה המילה שמע אומרת לנו. לשחזר, בעל החרדים אומר שכנה נתאחד, הרשב"א אומר נשמע, תשמע, היטב, באוזן, בלב, במעשה, או תשמעו מה אני אומר. דיינו, יש שלוש אפשרויות. ואלו דברי אלוקים חיים. אני כצאצא לרבי מאיר מרגליות, מי שהיה רבה של אוסטרה ולבוב, הוא כתב צוואה לבני המשפחה שנקרא סוד יכין ובועז, ומצטטים רבות מהצוואה הזאת, בעיקר את הפסקה הבאה. הוא ציווה לילדיו, לצאצאיו, שתמיד הכוונה תהיה לפני שאומרים את המילה. הרי המילה היא נוסקת כלפי מעלה, וכאשר היא נוסקת כלפי מעלה, חשוב שכבר יהיה עליה את המטען שהיא צריכה לשאת עימה. ולכן, טענתו שאם אנחנו נאמר את המילה, הרי המילה כבר שוגרה משפתותינו, עולה לחלל למעלה, ואם כן המחשבה שלנו תבוא לאחר מכן, אין לה למה להיצמד, כי המילה כבר נהקתה. לכן דעתו, ואני מציין מפורש שיש דברים לא ככה, דעתו האישית שקודם צריכים להתכוון, ולאחר מכן לומר את המילה. והוא מתייחס בדברים בצורה הברורה ביותר. אבל למען האמת. באיגרת הרמב"ן יש פסקה שלכאורה אומרת את אותו דבר, אגם שיש מפקפקים ורוצים לומר שהרמב"ן לא התכוון דווקא לתפילה, אבל נצטט את הלשון מאיגרת הרמב"ן וישפוט הציבור האם דברי הרמב"ן מכוונים לדבר זה או לא. אומר הרמב"ן ככה, ואני מצטט, ואסר כל דברי עולם מלבך בעת התפילה, ותאר רעיוניך, וחשוב הדיבור בפה קודם שתוציא מפיך. דיינו, הרמב"ן כותב, ואסר כל דברי עולם מלבך בעת התפילה, דיינו, סלק את כל דברי העולם, ותאר רעיונך וחשוב הדיבור בפיך קודם שתוציא מפיך. פשטות, כשהרמב"ן אומר וחשוב הדיבור בפיך קודם שתוציא מפיך, הוא מתייחס למה שהוא דיבר מקודם. מה הוא דיבר מקודם? ואסר כל דברי עולם מלבך בעת התפילה. אם כן לכאורה, בפשטות דברי הרמב"ן מתייחסים לתפילה, אגם שראיתי שיש רוצים לומר שלא, שהרמב"ן כאן מתייחס לשתי סוגיות שונות. ואסר כל דברי העולם מלבך בעת התפילה, דבר אחד. ותאר רעיונך וחשוב הדיבור בפה, קודם שיוצאים מפיך, זה דבר שני. אני לא אומר, אפשר גם לפסק את זה בצורה הזו. הפשטות מדברי הרמב"ן משמע שיש כאן הנחיה גורפת וסוחפת, מה בן אדם צריך לחשוב בזמן התפילה. הדבר ראשון, להסיר כל דברי עולם מליבו, והדבר השני, לחשוב הדיבור קודם שתוציא מפיך. וברוקח כתוב דברים עוד יותר ברורים. כתוב ברוקח, קודם שיצא הדיבור מפיך,
חשוב ביאורו. דהיינו, הרוקח מדבר לבית תפילה, שקודם שאתה מוציא את המילים מפיך, תחשוב מה הביאור של המילה שאתה הולך עכשיו לומר, להוציא בשפתתך. ולכן, אלה שנוהגים לכוון קודם האמירה, ודאי שיש להם פה מקורות ויסודות בדברי רבותינו הראשונים כאחרונים, אבל חשוב לציין שיש גם כאלה שנוהגים לחשוב או לכוון לאחר אמירה, ויש אפילו ביטוי, פעם שמעתי בשם המהר"ל, לא הייתי בפנים, שאומר הכל מעורר את הכוונה. דהיינו, על ידי זה שאני אומר את המילה שמע, זה גורם לי לכוון יותר טוב, וככה שמעתי בשם גדולי האחרונים, שיש אומרים שהנכון הוא לכוון לאחר אמירה. אני רוצה לציין עוד איזה תועלת בזה שנוהגים לכוון קודם אמירת המילה. והתועלת כדלהלן. בדרך כלל, בשר ודם, משתדלים לכוון בתפילה, וכל מילה שאומרים להתכוון בה. אבל פעמים קורה שבן אדם נשמט מזיכרונו הכוונה, או אדם מבלי משים כבר אמר את המילה. עכשיו ככה, אם באמת אדם נוהג תמיד לכוון קודם אמירת המילה, אז יש לנו קו הגנה ראשון. לפני שאתה אומר את המילה, תתבונן. לאחר מכן תאמר את המילה. אבל והיה, והחמצת את הכוונה לפני המילה, יש לך עדיין אפשרות לכוון לאחר שמעת את המילה, קודם שתתחיל במילה השנייה. הווה אומר, כאשר אנחנו מסגלים לעצמנו כוונה לפני אמירת המילה, הרי על ידי כך יש לנו עוד אופציה לתקן, עוד אפשרות לתקן. דיינו, גם אם לא חשבנו לפני האמירה, וגם אם לא חשבנו בתוך כדי האמירה, שיש ברבותינו שנוהגים ככה לעשות, אבל זה קצת יותר קשה, לומר את זה נכון ולחשוב תוך כדי האמירה, בפרט מילים שאין כאן משמעות ישירה הנשמעת מתוך המילה, אלא זה משהו שמלבישים על המילה, איזה רעיון המולבש על המילה, והמילה כשלעצמה לא משקפת את הרעיון. אני אתן דוגמה שאנחנו נעסוק בה בהמשך, למשל אדנות. אדנות, המילה אדנות בעצם משתקפת במילה, המושג אדנות משתקף במילה ששם הוויה שאני מוציא בשפתותיי. אבל הכוונה השנייה, היה, הווה ויהיה, אינה נשזרת במילים של אדנות. זוהי כוונה אחרת שאני צריך להכיל על מה שאני אומר. ובדרך כלל זה כבר קשה לעשות תוך כדי אמירה, גם שזה לא מופקע. אפשר לעשות זאת, אבל זה קצת יותר מורכב. ובכן, צריכים לכוון בתפילה, בקריאת שמע. ראינו 3 דעות בנושא הזה. יש המצדדים, רמב"ן, רוקח, סוד יכין ובועז, מצדדים שהכוונה תהיה קודם שיצא הדיבור מפינו. יש אומרים תוך כדי אמירת הדיבור, ויש אומרים לאחר מכן. בשולחן ערוך אור החיים, סימן A, סעיף א', שזה כל הסימן, מדבר שם על הכוונה בברכות. ובין היתר הוא כותב, וזה החלק המרכזי בסעיף הזה, כשאדם מזכיר את שם השם, שם אדנות, יכוון, היה, הווה ויהיה, אדון הכל, או הסדר בשולחן ערוך, אדון הכל, היה, הווה ויהיה. דהיינו שאני מזכיר את שם ההוויה בלשון אדנות, מה אני מתכוון? אדון הכל, זה משמע המהות של המילה אדנות, אדון הכל, והיה הווה ויהיה, שזה נגזר יותר מצורת הכתיבה של שם מו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שנאמר בדברי המחבר. על דין זה מביא המשנה ברורה את הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה סובר שאין צורך כל פעם שאומרים את שם השם להתכוון היה הווה ויהיה, אלא די שמתכוונים אדון הכל. והוא ככה, גאון סובר, שזה מה שנקרא מעיקר התיקון, מעיקר סודות התורה, ככה צריכים מה שנקרא לכוון בזמן שאומרים אדנות, אין צורך להתכוון היה הווה ויהיה, אלא די בכוונה של אדנות. חוץ אומר הגאון מווילנה, בפסוק ראשון שבשמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. באמת, ברבינו יונה, בספר היראה, כאשר הוא מדבר על קריאת שמע, על פסוק הראשון, יש שם גרסה ברבינו יונה, שבכל 3 הפעמים
שמזכיר בפסוק הראשון את המושג, את שם השם, אדנות, שיכוון, היה, הווה ויהיה אדון הכל. ולאחר מכן כותב רבינו מפורש שאין צורך. דהיינו, מה שהגויין סובר שבשאר המקומות אין צורך לכוון, בעצם אלו דברי רבי יונה מפורשים בספר האירה. וכן, יש נוהגים באמת, כדת המחבר, בפרט בני עדות המזרח, המחויבים לפסקי המחבר, צריכים להקפיד כל פעם שמזכירים לשם השם, לכוון, אדון הכל היה, הווה ויהיה. ויש, נוהגים כדת הגאון, כדי שאומרים רק את שם ההוויה, שם אדנות בקריאת שמע, מתכוונים את שתי הכוונות, אדון הכל היה, הווה ויהיה, ואילו בשאר הברכות נוהגים להתכוון רק אדון הכל. אם אין אני טועה, התפללתי לפני כמה זמן בביתו של הגאון רב הרלב שטיימן, וראיתי שמתפלל בסידור שנקרא כוונת השם. בסידור הזה, כל מקום שמוזכר שם הוויה, אז יש גם את הצירוף של שם הוויה עם שם אדנות, בשתי הווריאציות, או שכתוב י' כ' ו' כ' ובאי האחרונה יש את כל המילים, האותיות של אדנות, או שיש לזה סירוגין, י' של י' כ' ו' כ', לאחר מכן א' של אדנות, וכן על זה הדרך. הווה אומר שכנראה להיות טוב אל תיקרא רע, מי שיכול כנראה לכוון כמה שיותר הרבה, את הכוונות הללו, כנראה יהיה רק לו. ואני אומר את זה כקביעה, אלא כנתון, כעובדה מהשטח. באמת, בלשון המחבר, זה להתכוון, אדון, הכל, היה, הווה ויהיה. אין אני יודע, ואני אומר את הדברים לא באחריות מלאה, זאת אני לא אופתע עם מי שיגיד לי שאולי על פי קבלה ראוי לא לנהוג ככה, אין אני יודע. נכון, דיברתי עם כמה אנשים, יודעי ספר ויודעי עניין, שלא שללו זאת. בדרך כלל, הלשון המחבר זה, אדון הכל היה, הווה ויהיה. לשיטתנו שאמרנו שקודם לכוון ולאחר מכן לומר את המילה, אז אולי באמת כשבאים לומר את שם השם, הראוי לכוון קודם זה היה, הווה ויהיה, ולאחר מכן שאני אומר את המילה של אדנות, אז אני אקבל למושג של אדון הכל. אבל זה רק הצעה פרקטית, אפשר למען האמת גם לעשות אחרת, כפי שראינו, יש גם אפשרות אחרת, אבל זאת הצעה, אפשרות שמקילה עלינו את המשימה. נמשיך הלאה. למען האמת, רבותינו, הספרים מביאים עוד כוונות נוספות שיש לחשוב בזמן שאומרים את שם השם. הזכרנו כרגע, היה, הווה ויהיה, אדון הכל. יש שגם מכוונים בזמן שאומרים את המילה אדנות, את המושג מהווה. דהיינו, כי במילה י' כ' ו' כ' יש לנו גם את השורש של המילה מהווה. דהיינו, לא רק שהקדוש ברוך הוא היה בעבר, הווה ובעתיד, אלא גם הוא מהווה את כל הבריאה כולה. ולאחר מכן לצייר לנו את האות י' כ' ו' כ'. אז אני אומר, ההידור לכאורה שבכוונה שבזמן שאומרים י' כ' ו' כ', אומרים את המילה אדנות, אז קודם שמכוונים עוד על המושג אדון הכל, יש לנו היה, הווה ויהיה, ב' יש לנו מהווה, יש לנו ג' לצייר לעצמו את האותיות י' כ' ו' כ', או אם קוראים לתוך הסידור, הוא רואה אותנו לנגד עיניו, ואדון הכל. זה דשופרא בכוונה של אמירת שם השם. יש לנו אבל אלוקינו. אז כאן צריכים קצת לדייק בדברים. המחבר אומר שאומרים אלוקים מתכוונים תקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. תקיף, אני חוזר, דבר ראשון, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. על ההגדרה הזאת של בעל הכוחות כולם, יש לנו בנפש החיים, בהרחבה, את המשמעות של הדבר הזה. דיינו, זה במילה אלוקים. אבל המחבר לא מתייחס למילה אלוקינו או אלוקיכם או אלוקיי. כאשר יש כאן תוספת אלוקינו, יש כאן משהו שמעבר לתקיף בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. והדבר שהוא מעבר, יש לו שני פנים, יש בזה שיטת הגאון והנפש החי, או פשט הכוונה אלוקינו, משגיח עלינו בהשגחה פרטית, די, סתם אלוקים, זה תקיף בעל היכולת,
בלקוחות כולם. אבל שזה אלוקינו, יש כאן תנור, בהקשר אלינו, אז יש כאן שתי אפשרויות לבאר. או הכוונה שהקדוש ברוך הוא מפקח עלינו, הוא בוחן את מעשינו, הוא משגיח עלינו בהשגחה פרטית, או אפשרות לומר שכל קיומנו וכל הווייתנו בא מכוח רצונו יתברך. ולכן יש מעבר לכוונה שמדבר המחבר, תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, שזאת כוונה מקום שנאמר אלוקים, שנאמר אלוקינו, מוסיפים גם את השלישייה הזאת, עילת העילות וסיבת הסיבות, השומר עלינו, מפקח עלינו בהשגחה פרטית. זה כשמדובר אלוקינו. זאת אומרת שאני אומר את המילה אלוקינו, אני בעצם מתכוון על 6 דברים. תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, עילת העילות, סיבת הסיבות, שגם אני כלול בתוך זה בסיבות שנוצרו, ומשגיח עלינו בהשגחה פרטית. 6 דברים. דרך אגב, המילה אלוקינו יש שם 3 אותיות. ככה כל אות יכולה להביא את האדם למחשבה, ולאחר מכן לומר את אלוקינו, ומי שרוצה להאחז ולא להתבלבל, יש לנו פה איזה מרשם לנגד עינינו, כמה נקודות אנחנו צריכים לכוון במילה אלוקינו. דבר מעניין, ברש"י, מצאתי 3 מקומות, ייתכן שיש יותר, אבל זה מה שנתתי ליבי, 2 מקומות שרש"י מבאר את המילה אלוקים, במשמעות של שופט עם עוד תוספת. המקום הראשון זה בבראשית, פרק ב' פסוק ה', כתוב, כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ. יש כאן השם ואלוקים. אומר רש"י, השם הוא שמו. אלוקים שהוא שופט ושליט על הכל. זו ההגדרה שרש"י מסביר לאלוקים, שופט ושליט על הכל. רש"י, בבראשית למדי, על הפסוק נגלה אליו אלוקים מבורכו מפני אחיו, אומר רש"י וכן אלוקות שהוא לשון שופט ומרות, הוא מטיל מרות. אין אני יודע אם יש הבחנה בין המילה מרות לבין שליט, לכאורה זה אותו צליל, כן? כי שלטון הוא בדרך כלל הוא משהו כפייתי, בניגוד למלוכה, כמו שנקרא פרשת השבוע, פרשת וישב, המלוך תמלוך עלינו, עם משול תמשול עלינו. אז אבן עזרא כבר למקום מבאר את הדברים, והדברים ידועים שמלוכה זה מרצון, ושלטון זה שלא מרצון. דהיינו, אחרי יוסף אומרים ליוסף, אנחנו לא נקבל את מלכותך מרצון, וגם לא תוכל לכפות עלינו את מלכותך, דהיינו שליטה. אז רש"י כאן משתמש בשתי ביטויים דומים, בכל מקרה משתמש במושג שופט, דהיינו אלוקים זה שופט, אלא בפרק ב' פסוק ה' מדבר על שופט ושליט, ופסוק בפרק למדי מדבר על שופט ומרות, כאשר לכאורה על פניו אותה משמעות יש לדבר. יש מקום נוסף שרש"י מסביר את המילה אלוקים דומה, אבל כבר שם זה לא בקשר לקדוש ברוך הוא. כתוב בשמות פרק ז' פסוק א', נתתיך אלוהים לפרעה. אז רש"י אומר מה זה נתתיך אלוהים לפרעה? שופט ורודה. כאן יש כאן ביטוי רודה. ורודה לכאורה זה פחות מאשר שליט ומרות. לכאורה זאת דרגה פחותה, אבל אין באמת אני יודע אם יש מקום לדקדק בהגדרות הללו, או עלי בדרש בשלושת המקומות שראינו, ראינו שאלוקים אז זה הגדר של שופט. לא נוכל שלא להזכיר את מה שהזכרנו כבר באחד השיעורים כמדומני ככה, שהמושג של אלוקים, שם אחד הקדמונים, שהוא כותב שאלוקים פירוש המילה עלם קה, שוב פעם מתקשר לפרשתנו. והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, דהיינו מה זה מעלמים עלומים, מה זאת עלומה? זה לצרף ולחבר כמה דברים ליחידה אחת. ובכן גם הקדוש ברוך הוא עלם את העולם, דהיינו הקדוש ברוך הוא חיבר את העולם ועשה ממנו יצירה אחת. אלוקים עלם קה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מביאים את זה בהקשר לגימטריה מפורסמת, שאלוקים זה בגימטריה הטבע, וכאן משפצים את ההגדרה הזאת שהאלוקים ברא את הטבע, זה היה משמעות אלוקים, הלם,
הוא צירב את כל הכוחות, יצר יצירות חדשות, וזה בעצם פועל ידיו של בורא עולם. אם כן, יש לנו באמת ביאור מה אנחנו מתכוונים קודם שאנחנו אומרים השם, קודם שאומרים אלוקינו, וקודם שחוזרים לומר את השם הנוסף. ובכן, אלו יהיו דברינו על פסוק ראשון של קריאת שמע. נאמרו הרבה דברים, אפשר לומר יותר, נמצאים בכתובים הסברים רבים ונפלאים וטובים, אבל כמדומני שתפסת מרובה לא תפסת, ושם גם אנחנו קצת הפרזנו יתר על המידה בהצגת אפשרויות שונות, אבל ישמע הציבור, ישמעו המאזינים ויחליטו מה הם מאמצים, מה הם מפנימים בחיי היום יום שלהם, מה הם לוקחים איתם כדי ליישם בנושא של אמירת קריאת שמע בכוונה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שיזכה לקיים מצווה זו ואת שאר מצוותיו בלבב שלם, אמן, כן יהי רצון. היו ברוכים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני שלום, ציבור יקר, מאזינים יקרים. אנחנו ממשיכים בסדרת השיעורים והשיחות בנושא קריאת שמע לאחר הפסקה של שבועיים. נחזור, אני מקווה, במרץ רב. לאחר אמירת הפסוק שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, שהקדשנו לו כמה שיעורים, אנחנו צועדים הלאה, ואנחנו מוצאים את הפסוק הבא, הפסקה הבאה ליתר דיוק, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד.
ואת שיעורנו נייחד לפסקה זו. נייחד לטעם אמירתה. מדוע אני אומרת בלחש? ולפירושה, משמעותה. הייתה לי פעם שיחה עם המשגיח בישיבתנו, רב דוב יופה, אודות הפסקה הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואמרתי לו שיש כמה פסקאות בתפילה שהן פסקאות מאוד חשובות, אבל הן לא כל כך ברורות, הן לא כל כך מובנות. כדוגמת הפסקה הזו שציינו זה עתה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ופסקה די דומה לה, שאומרים אותה בקדושה, ברוך כבוד השם ממקומו. והוא הסכים עימי. אבל ננסה בכל זאת קצת לפצח ולפענח מה פסקה זו אומרת. נקדים ונאמר שהלבוש בסימן ס"ג, סעיף A, כותב שדינה של פסקה זו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זהה לפסוק הקודם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כלפי מה הדברים אמורים? כשם שראינו שלגבי שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, פסוק זה צריך להיאמר בכוונה, ואם לא אמרו בכוונה לא יצא ידי חובה, סבור הלבוש שהוא הדין לגבי הפסקה הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, צריך לומר פסקה הזאת בכוונה. וראיתי שמביאים לכך סמך מדברי רבותינו הראשונים, תנאים כמלאכים, שכתוב במדרש תנחומה בפרשת לך לך, נאמר שמה שבקריאת שמע בן אדם צריך לעמוד ולא ללכת. וכן כאשר הוא אומר את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, גם פה אותו עיקרון קיים, עמוד ואל תנוע. אבל לאחר מכן אומר המדרש תנחום בפרשת לך לך, אתה יכול ללכת, אתה יכול לנוע. רואים שהמדרש תנחומה כורך את שמע ישראל יחד עם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ואומר, משתקף מתוך הדברים שמעמדו של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד זהה למעמדו של הפסוק הקודם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מהו המקור לאמירת הפסוק הזה או הפסקה הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? מצויים באמתחתנו שני מקורות מרכזיים, ואנחנו נלמד אותם הפעם מבפנים. המקור הראשון זה גמרא בפסחים דף נ"ו עמוד א'. הגמרא שמה מתייחסת בהקשר למשנה בדף נ"ה עמוד ב', ושם במשנה נאמר על 6 דברים שאנסו אנשי יריחו, 6 הנהגות שנהגו אנשי יריחו, על 3 מיחו בידם ועל 3 לא מיחו בידם. אחת מההנהגות שעשו אנשי יריחו ולא מיחו בידם, זה שהיו תוחפים, לא מפסיקים בין שמע, כך כתוב, וכורכים את שמע. זאת הייתה ההנהגה שלהם. מה פשרה ומה פשר ומה משמעות הדבר כורכים את שמע? אז זה הגמרא בדף נ"ו עמוד א' מביאה מחלוקת. תנו רבנו, כיצד היו כורכים את שמע? אומרים, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ולא היו מפסיקים. מיד היו ממשיכים מיד, ואהבת בלי שמפסיק. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, מפסיקים היו. היו כן מפסיקים, היו עושים חניית ביניים, אלא שלא היו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אנשי יריחו לא היו מזכירים, לא היו פוסקים בין פרשת ואהבת לבין הפסוק שמע ישראל בהפסקה של זמן, אבל זאת, דהיינו לפי דעת רבי מאיר, לא היו מפסיקים בזמן, ואליבא דרבי יהודה היו מפסיקים בזמן, אבל לא היו מפסיקים באמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומרת הגמרא, וענן מה איתה מאמרין עלי? מדוע אנחנו אומרים ברוך שם כבוד
מלכותו לעולם ועד. כדדריש רב שמעון בן לקיש. יש כאן בצד גרסה אחרת, רב שמעון בן פזי. דאמר רב שמעון בן לקיש, ויקרא יעקב לבניו ויאמר, האספו, ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אומרים חז"ל, ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימים. רצה יעקב לגלות לבניו את קץ הימים, את בו משיח צדקנו, ונסתלקה ממנו שכינה. לא התאפשר לו הדבר, שכינה אשר הייתה אמורה לחשוף את הדבר, נסתלקה ממנו. אמר, שמא חס ושלום יש במיתתי פסול? אמר יעקב, נסתלקה שכינה, לא מאפשרים לי להראות לבניי, להשמיע לבניי את קץ הימים? אולי יש במיתתי פסול? כאברהם, שיצא ממנו ישמעאל, הרי אצל סבי אברהם, לא כל בניו הלכו בדרך התורה ומצוות, היה ישמעאל, וגם אבי יצחק, שיצא ממנו עשיו, ובכן חרד היה יעקב, האם י"ב שבטי קה, הנה כי כן כולם הולכים בעקבותיו. אמרו לו בניו, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. אמרו, כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. באותה שעה פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זאת הייתה התגובה. הפסקה הזאת שאנחנו אומרים אותה לאחר שמע ישראל, זאת הייתה התגובה של יעקב אבינו כאשר נחה דעתו, כאשר הוא שמע שבניו, כל בניו לא יצא מן הכלל, כולם מאמינים בייחוד השם. ונראה עוד מעט את לשון הרמב"ם, שהיא לשון קצת שונה מהלשון של הגמרא, אבל מחדדת מה הייתה השמחה הגדולה של יעקב אבינו. ובכן עד כאן התיאור של מה שהתרחש ערב הסתלקותו של יעקב אבינו. אמרי רבונו, אמרו חכמים, איכי נעביד, כיצד ננהג אנחנו כאשר אנחנו מגיעים לקריאת שמע, לפרשת שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? נאמרונו, האם נאמר לאחר שמע ישראל ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כשם שראינו בתקדים של יעקב אבינו, שזאת הייתה האמירה הנסמכת לשמע ישראל? לכאורה כך היה עלינו לעשות. האבות חינכו אותנו, לימדו אותנו, כיצד עלינו גם להתפלל. אבל יש לנו בעיה. לא אמרה משה רבינו. המשה רבינו בפרשת ויתחנן, כאשר שם מוזכרת הפרשה הזאת ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לאחר מכן לא כתוב ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שם נאמר מיד ואהבת את השם אלוקיך. אם כן אחים, אנחנו יכולים לשתול פסוק בתוך פרשה? לא נאמרינו, אם כן מה המסקנה שתהיה? לא נאמר את הפסוק הזה. אבל אנחנו נמצאים בדילמה, אמרו יעקב, אבל מצד שני יעקב אמר. אם כן כיצד נתעלם מפסקה שאמר אותו יעקב בהקשר לשמע ישראל? לכן התקינו שיהיו אומרים אותו בחשאי. לכן עם פשרה כזאת, לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בחשאי. אמר רבי יצחק, אמרי דבי רב עמי, אמרו בבית מדרשו של רב עמי, משל לבת מלך שהריחה ציקי קדירה. ראיתי שיש מפרשים שציקי קדירה כאן זה תבלינים, זאת לא הקדירה עצמה, זה לא את האוכל עצמו, כי בהגבלה לענייננו, הקריאת שמע זה המאכל עצמו, זו הקבלה עצמה, והברוך שם כבוד מלכותו זה רק התבלין של קריאת שמע. אם תאמר הבת המלך, יש לה, אם תאמר שהיא משתוקקת מאוד לאותם ציקל, לאותם תבלינים, ונפשה יצאת לאכול את התבלינים הללו, זה ביזיון עבורה. לא תאמר, יש לה צער, אם היא לא תבקש, היא סך הכל מעוניינת ומצטערת. התחילו עבדיה להביאה בחשאי, אז העבדים הביאו לה בחשאי, ככה בלי לדבר על הנושא, בלי לשוחח על הנושא בשקט, הביאו לה את הציקי גדירה. אמר רבי אביהו, התקינו שיאמרו אותו בקול רם, כן, שמפני תערובת המינים.
ובנהרדה דלי קמינים, עדשת אמרי לבחשי. אז רבי אברהם מספר לנו שהיה מקומות שאמרו אותו בקול רם מפני תערומת המינים. אומר רש"י שלא יהיו אומרים עלינו שאנו מוסיפים דבר שאינו הגון בחשי. מי יודע אדם או לוחש, אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ומיד לאחר מכן הוא לוחש מה שבשפתותיו, יגיד המינים, אלה שאומרים שמע ישראל, מכסים את היד וצועקים בקולי קולות, עם כל הכוונות, אבל לאחר מכן אומרים משהו בשקט. יודעים מה הם אומרים משהו בשקט? אולי אחד אומרים שכל מה שאמרנו זה לא רציני. אולי כל מה שאמרנו, אנחנו לא מאמינים בזה, רק אין לנו ברירה, הסביבה, החברה. לכן התקינו את זה במקומות מסוימים, לומר בקול רם. אבל אומרת הגמרא, ובנהרדה דלי קמינין, הדשת אמרי לבחשי. ובכן, סיבת אמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כפי שהגמרא במסכת פסחים, דף נ"ו עמוד א' מבארת לנו, היא תקדימית. מצאנו כך אצל יעקב אבינו, כך הוא אמר לאחר שהושמעה הפסקה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואנחנו הולכים בעקבות יעקב אבינו. הרמב"ם, ואנחנו נראה את הרמב"ם בפנים. הרמב"ם, פרק א', הלכה ד', כותב הלכה קצת ארוכה ומעניינת. אומר הרמב"ם ככה, הקורא קריאת שמע, דרך אגב, ברמב"ם קריאת שמע זה בלי א', דיברנו כבר עליהם שזה קריאה. הקורא קריאת שמע, כשהוא גומר פסוק ראשון, אומר בלחש, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וחוזר וקורא כדרכו, קנה בקול, משמיע קולו, ואהבת את השם עד סופה. כתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אומר הרמב"ם, ולמה קוראים כן? למה אנחנו קוראים ככה את הפסוק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? אומר הרמב"ם, מסורת היא בידינו, שבשעה שקיבץ יעקב אבינו את בניו במצרים, בשעת מיתתו ציוום וזרזם על ייחוד השם, דהיינו שייחדו את השם, שיאמינו באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא אחד בעולמו, ועל דרך השם, ועל מה שהקדוש ברוך הוא מדריך אותנו, מכוון אותנו, ועל הנהגתו של בורא העולם. שהלך בה אברהם ויצחק אביו, ושאל אותנו, ואמר להם, בניי, שמא יש בכם פסולת, מי שאינו עומד עמי בייחוד אדון כל העולם, כעניין שאמר לנו משה רבינו, פן יש בכם איש או אישה, ענו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כלומר, שמע ממנו אבינו, ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. פתח הזקן וענה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לפיכך נהגו כל ישראל לומר שבח ששבח בו ישראל הזקן אחר פסוק זה. עד כאן הם דברי הרמב"ם. מעניין מאוד, הרמב"ם לכאורה מתבסס על הגמרא שלנו, כאן בפסוחים נ"ו. אנחנו בגמרא שלנו ראינו קצת השתלשלות אחרת, דהיינו שיעקב אבינו ביקש לגלות את הקץ והדבר נסתר ממנו. הרמב"ם מספר סיפור אחר, שיעקב אבינו כינס את בניו קודם הסתלקותו, מדוע? וציוום וזרזם על ייחוד השם ועל דרך השם. אומר כבר על כך הכסף משנה במקום, וזה לא מצינו שהוזכר בתלמוד, שהוא זירז אותם וציווה אותם על ייחוד השם ועל דרך השם, אלא מה שמצאנו בתלמוד, אלא שביקש לגלות קץ הימים. אם כן, למה הרמב"ם משמיט זאת? אומר הכסף משנה, ויש לומר שרבינו לא רצה לכתוב שבקש לגלות את הקץ לבניו ונסתלקה מן השכינה, לפי שאינו מענייננו. מה זה נוגע לנו עכשיו? מה יעקב רצה? מה זה נוגע לנו פרקטית היום בחיי היום יום שלנו כאשר אנחנו מקיים מצוות קריאת שמע? והוא ז"ל סובר שהזכירו בתלמוד אמר שמחז וחלילה יש מיתתי פסול,
מה הוא התכוון לומר? היינו שהזהירם על ייחוד השם. מכאן ואילך, דילו לשעבר יודעו שבניו כולם צדיקים מעשיהם. אבל היה חושב שמה בלב אחד מהם יש איזה שורש פורה ראש ולענה. וזה שאמר רבינו כאין שאמר משה רבינו עליו השלום, לא חשדם עכשיו במעשיהם, אלא שיש בליבם טינה, וזה בעצמו עניין יעקב. כנ"ל יש לשם בדברי רבים. נחמד מאוד המהלך של כסף משנה, שכסף משנה אומר שהרמב"ם מביא רק את הדבר הנחוץ לענייננו, דהיינו, זה שהוא ביקש לגלות את הקץ, זה לנו כרגע לא נפקא מינה. מה שכן, שיעקב, הגם שראה את כל בניו, הולכים בדרך התורה וצדקו, מכיר אותם, בכל זאת, הוא יראה פן יש בהם שורש פורה ראש ולענה, דהיינו אולי במחשבה, יש כאן מישהו שמחשבתו אחרת. אחר כך מוסיף על כסף משנה, מצאתי בספרי על פסוק שמע ישראל, כשנפטר יעקב אבינו מן העולם, קרא לבניו והוכיחם כל אחד לפני עצמו. וחזר וקרא כולם כאחד ואמר, שמא בלבבכם מחלוקת על מי שאמר והיה העולם. אמרו לו, כשם שאין בלבך מחלוקת, כך אין בלבנו מחלוקת. על מי שאמר והיה העולם. ואומר, שאומר הכסף משנה, ייתכן לומר שהמקור של הרמב"ם הוא לא הגמרא שלנו בפסוחים נ"ו עמוד א', אלא המקור של הרמב"ם הוא מקור אחר, זה ספרי שמתייחס באמת לנקודה הזאת שיעקב אבינו מבקש לדעת אם בניו הולכים בדרך השם מבלי להתייחס לעניין שביקש לגלות את הקץ. שואל רבי זלמן מלצר, ובעצם הייתי אומר שאת הגרעין הבסיסי לשאלה של רבי זלמן מלצר אנחנו כבר מוצאים בכסף משנה. שואל רבי זלמן מלצר, כל מי שמתמצא קצת ברמב"ם יודע כשהרמב"ם מביא הלכה, הוא לא מתחיל להביא את טעמי ההלכה, ומה מקורות ההלכה. מה ראה כאן הרמב"ם לחרוג ממנהגו, ולהביא בפנינו גם את המקור למנהג הזה. דרך אגב, זאת גם הערה שכסף משנה עומד עליה, הרמב"ם רק מסביר מה המקור לאמירה, והוא לא מתייחס להלכה שהוא בעצמה כותב אותה בראשית דבריו, הקורא קריאת שמע כשהוא גומר פסוק ראשון, אומר בלחש. הרמב"ם נותן לנו רק מענה לעצם האמירה ולא לאמירה בלחש. אבל גם זה מיותר, שואל רבי זלמן מלצר. מה ראה הרמב"ם כאן צורך להשמיענו על איזה רקע נתחדש או נתחדשה ליתר דיוק פסקה הזאת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ודאי שאין הדברים מקריים, אומר רבי זלמן מלצר, אלא מה? צריכים לומר שהרמב"ם טרח להשמיענו מה היה המקור לאמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כדי שאנחנו האומרים כיום נצייר לעצמנו, נחדד לנגד עינינו את המעמד שהיה שם. ישראל סבא בערוב ימיו מכנס את בניו, מזרז אותם על ייחוד השם, על דרך השם. דהיינו, זאת צריכה להיות גם התחושה של האדם. כאשר בן אדם אומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זאת צריכה להיות תחושה והרגשה שאני עכשיו מייחד שמו של בורא העולם, מקבל על עצמי ללכת בדרכו של בורא העולם. לכן לרמב"ם היה חשוב להביא כאן את המקור, כדי שנוכל להתחבר עם המעמד המרטיט הזה שהיה שעה שיעקב אמר לבניו את מה שאמר, והתגובה של יעקב אבינו למשמע הפסוק המרנין, השם אלוקינו, השם אחד. אם כן, מצאנו טעם אחד לאמירת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דהיינו, מדוע אומרים זאת? משום שיעקב אמרה. אבל נמשיך לצעוד הלאה. במדרש רבה, בחומש דברים, פסקה ב', עכשיו, ב' אולי יותר נכון לקרוא לה, פסקה ל"ו, כך נאמר שם. בפסקה ל"ה, המדרש מביא את
המהלך הראשון שהזכרנו, והוא די דומה למה שהספרי אומר, ולא למה שהגמרא אומרת, ואולי בכל אופן נקרא את זה. נקרא זה. פסקה למד. דבר אחר, שמע ישראל. מהיכן זכו ישראל לקריאת שמע? שאלה מעניינת. משעה שנטע יעקב למיתה, קרא לכל השבטים, ואמר להם, שמא כשאני נפטר מן העולם, אתם משתחווים לאלוה אחר? מניין שכך, כתיב, יקבצו ושמעו בני יעקב, אמר ושמעו לישראל אביכם? אמר להם לישראל אביכם, אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. והוא אומר בלחישה, הערה מעניינת, דהיינו לפי המדרש, כבר יעקב אבינו אומר את הדברים בלחישה. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמר רב לוי, ומה ישראל אומרים עכשיו? שמע ישראל, שמע אבינו ישראל, אותו הדבר שבציוויתנו, נוהג בנו השם אלוקינו השם אחד. דבר מעניין, דרך אגב, אני חייב להודות שלראשונה שמתי לב לדברי המדרש, שהמדרש אומר שיעקב אבינו אמר את הדברים בלחישה. האמת שלא שמתי לב, לא ראיתי מישהו שעומד על המדרש הזה, בכל אופן ודאי זה מדרש מעניין, שהמדרש מלכתחילה אומר בלחישה. אבל בואו נראה את הפסקה הבאה שלצורך כך הבאנו את המדרש. וכך אומר המדרש רבה, פרשת בית חנן, פרשה ב', פסקה למדבר. דבר אחר, שמע ישראל, רבונון אמרי, בשעה שעלה משה למרום, שמע למלאכי השרת שהיו אומרים לקדוש ברוך הוא, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, והוריד אותה לישראל. משה רבינו עלה למרום, שמע את הפסקה הזאת, הוא התלהב מאוד, פסקה מלאת תוכן, מלאת עוצמה, מלאכי השרת אומרים אותה, למה שלא נאמץ אותה? אומר המדרש, ולמה אין ישראל אומרים אותה בפרהסיה? אז למה אומרים את זה בלחש ולא בקול רם? הרי בדרך כלל מלאכי השרת אומרים בקול רם, אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול. אמר רב אסי, למה הדבר דומה? לאחד שגנב כוזמין מתוך פלטין של מלך, גנב איזה תכשיט ענק או צמיד מתוך הארמון המלוכה, נתנה לה לאשתו, נתן את הצמיד הזה, את הענק הזה, נתן לאשתו, ואמר לה, אל תתקשתי בה בפרהסיה, אל תצאי עם זה לרחוב, אלא בתוך ביתך, רק בבית, כי אם תצאי החוצה, יוודא הדבר שאני הוא זה שגנבתי את הדברים מארמון המלך. אבל ביום הכיפורים, שאין נקיים כמלאכי השרת, אין אומרים אותו בפרהסיה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה אומר לנו כאן המדרש? המדרש אומר לנו שהפסקה הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, היא פסקה שנחשפה לנו בזכות השליחות של משה רבינו למרום להביא תורה, ושם הוא פוגש את מלאכי השרת, והוא שומע מפיהם את האמרה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. משה רבינו היה סס להביא את הפסקה הזאת לעם ישראל, ושעם ישראל יוכל לומר אותה בגלוי, אבל מכיוון שהיא, לא נעים לומר, אולי גנובה מאת מלאכי השרת, אז אנחנו אומרים אותה בשקט. אבל בליל יום כיפור, שאדם נמצא בדרגה של מלאך, מותר לו לומר זאת בקול רם, ובהמשך הדברים קצת יותר נבאר מה הכוונה שנמצא בדרגה של מלאך, ולכן מותר לומר לו זאת בקול רם. אם כן, מצאנו כאן טעם נוסף, מדוע אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? פסקה זו נחשפה בפנינו באמצעות משה רבינו, שלקחה והביאה כאן לעולם הזה לצורך השימוש שלנו כבשר ודם. אלו שני הפירושים, נקרא לזה המקובלים, מדוע אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בשמו של הבריסקר אומרים שיש טעם אחר. והוא מתבסס על גמרא במסכת יומא, דף ל"ז עמוד א'. שם הגמרא אומרת, כאשר היו שומעים לבית המקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא יוצא בפורש מפי כהן גדול, היו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. והגמרא מבארת שכל פעם
ששומעים את שמו של בורא העולם, צריך לומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ודבר זה נלמד מתורתנו הקדושה, שכתוב, כי שם השם אקרא, אבו גודל לאלוקים. דהיינו, כשאני קורא בשמו של הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים לתת גדולה. ולכן, אומר הבריסקר, שזה הפשט, למה צריכים לומר אחרי שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? למה צריכים לומר את הפסקה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? מכיוון שהזכרנו את שמו של הקדוש ברוך הוא. אז זה הטעם. אם כי לא הטעם של הגמרא בפסוחים דף נ"ו עמוד א', ולא הטעם המובא במדרש, אלא לא, זאת בכלל הלכה כללית, שכאשר אומרים ברוך שם, כאשר מזכירים את שם השם, צריך לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם כן נשאלת השאלה, אז מה הגמרא בפסוחים דף נ"ו עמוד א', שהגמרא דנה לגבי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, למה הגמרא לא אומרת את זה שמה? מה הגמרא דנה עכשיו לגבי השאלה אם להגיד את זה, לא להגיד את זה, יעקב אמרו, משה לא אמרו, אבל יש לנו כאן הוראה ברורה לומר, כי שם השם יקרא אבו גודל אלוקים. אלא אומרים שהוא ביאר כך. נכון, כאשר אנחנו שומעים את שם השם צריך לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמת. ולכן אחרי אמירת שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, היה מן הדין לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל מכיוון שבתורה הקדושה אחרי שמע ישראל כתוב ואהבת, ולא כתוב ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אז אולי מן הדין היה לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד אחרי שאני גומר את הפרשה הראשונה. על מזוזות ביתך ובשעריך, ובכן עכשיו אני אגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לאחר שסיימתי את הפרשה. דהיינו, הדילמה של הגמרא בפסוחים נ"ו עמוד א' היא לא לגבי עצם האמירה, אלא היא רק לגבי המיקום של האמירה. היכן אנחנו אומרים את הברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? האם אנחנו אומרים את זה מיד אחרי שמע ישראל, או אחרי כל הפרשה? כי צריכים לומר מכוח הגמרא במי"ד ז' עמוד א', כי שם השם נקרא אבו גודל אלוקינו. כל הדיון בפסוחים נ"ו עמוד א' יסוב על המיקום של הפסקה הזאת. דרך אגב, זו סוגיה הלכתית מעניינת, האם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כאשר פסקה זאת נאמרת לא לאחר שמע ישראל, אלא כפי שמקובל בקהילותינו, שבקבלת עול מלכות שמיים אומרים 3 פעמים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, האם אז מותר לומר זאת בקול או לא? בני עדות המזרח נוהגים תמיד לומר את זה בשקט, בקהילות אשכנז יש נוהגים כך, יש נוהגים כך, סוגיה בפני עצמה, יש צלח מעניין, לא נעסוק בזה כרגע. נסכם ונאמר את זה קצת בצורה ציורית, 3 טעמים יש לנו מדוע אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ונאמר את זה בצורה ככה, כפי שמצא ציורית. טעם אחד, יעקב אמרה. טעם שני, משה שמעה. טעם שלישי, התורה חייבה. דהיינו, הטעם שלפי הגמרא במסכת פסחים, נ"ו עמוד א', יעקב אמר. לפי הטעם במדרש, למה אנחנו אומרים? משה שמע את זה מהלכי השרת. ולפי הטעם שהבאנו בשמו של הרב מבריסק, אז התורה חייבה זאת, באומרה כי שם השם יקרא אבו גודל לאלוקינו. ומכאן ננסה לחדד את העניין הזה של האמירה בלחש. מה הסיבה שהפסקה הזאת נאמרת בלחש? בעל הצידה לדרך אומר שברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד נאמר מיד לאחר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. למה? כי כשאני אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אני כאן משבח מקלס את הבורא יתברך שמו. עוד יכול השומע להבין מתוך הדברים שלי, או אולי אוזן שמאל תבין מה שהפה שלי אמר, תבין אוזני שאני שאמרתי את האמירה הזאת, הגעתי למצב שאני מכיר, יודע את הקדוש ברוך הוא, ואני כוח כך משבח אותו, ולא היא. כי אין לנו הכרה של המהות האלוקית.
כל הכרתנו של הקדוש ברוך הוא בא מצד הנהגתו של בורא העולם. ולכן מיד לאחר אמירת שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אנחנו מבארים. מאיפה אנחנו מגיעים למסקנה הזו? לא, שלא תבין אותי לא נכונה, שאני הצלחתי להכיר את המהות האלוקית, אלא ברוך שם כבוד מלכותו, מכבודו של הקדוש ברוך הוא, מהנהגתו של הקדוש ברוך הוא, מכאן אני הכרתי את הבורא יתברך שמו. המהר"ל אומר שהמשפט הזה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, הוא משפט שמלאכי השרת משתמשים בו. כלומר, זוהי אמירה מאוד משובחת, מאוד מהולה. ומכיוון שכן, אנחנו, בשר ודם חומרי, קשה לנו באמת לומר את האמירה הזאת, את הכילוס הזה. אבל מה? הנשמה שבתוכנו, שהיא זכה, אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה היא, והיא נסתרת באדם. חז"ל לנו כשם שהקדוש ברוך הוא נסתר, כך נשמתו של האדם נסתרת. אז הנשמה הזאת שנסתרת אצל האדם, היא זו שיכולה להתחבר לפסקה המרוממת הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולכן אנחנו אומרים את הפסקה הזאת בלחש, בשקט, כשם שהנשמה שלנו נסתרת, אז גם את הפסקה הזאת אני מריץ עליין, על מסלול של הדברים השקטים. הנשמה נסתרת ושקטה, גם אמירה הזאת תאמר על ידי בשקט. ובעל הכתב הקבלה כותב, דבר מאוד מעניין, שמדוע אנשי דור המדבר באמת לא אמרו, או נציג את זה בצורה אחרת, מדוע משה רבינו, אחרי שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לא מיד אמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? כעם ישראל חש בושה לבוא ולומר את הפסקה הזאת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בפרט לאחר שנכשלו במעשה העגל. הם הרגישו את עצמם שהם לא מספיק ראויים, לא מספיק קשרים, לא מספיק זקים, כדי לומר משפט כל כך נסגר, כל משפט כל כך עוצמתי. אם כן, גם אם לא נקבל את דברי המדרש, שמסביר לנו שאנחנו אומרים בלחש, כי זה היה גנוב, אנחנו מבינים את העומק של הדבר. למה לפי הגמרא, בפסוחים נ"ו, אנחנו אומרים את זה בלחש? איזה מין פשרה זאת? כיוון שיש לי ספק, אני אומר בלחש, לא מצאנו עוד לכך סימוכים בהלכה שדברים יאמרו בלחש. גם שאני חייב לציין שישנה עוד הלכה קצת מעניינת מעין ההלכה הזו, שכתוב שבערב ראש השנה מפסיקים לתקוע בשופר. המביא המשנה ברורה בקמני בשם המרקל, בספר אחר, אני זוכר כרגע, שאומר שאם אדם רוצה להתאמן לקראת תקיעות השופר, אז שיתקע בביתו, אבל בשקט, שלא ישמעו את זה בסביבה. אבל באמת, נדמה לי זה מקרה אולי בודד, חריג לנושא הזה של בשקט. אבל כאן צריכים להבין אם אני קורא בלחש, מה קורה? כפי שראינו דברי בעל הצידה לדרך, או בעיקר מדברי המהר"ל בכתב הקבלה, בעצם זה לא מתאים לי לומר את הפסקה הזאת. לכן דברים שאני לא מתאים לומר אותם, אני אומר אותם בשקט. יש דברים שאני רוצה לומר, רק אין לי תעזות פנים לומר, אז אני מסנן את זה מבין שפתותיי, מבין שיניי, אבל השני לא ישמע את זה. אם כן נבוא ונאמר שלגבי השאלה מדוע אומרים בלחש, אז אפשר שוב פעם לומר על 3 מהלכים. האחד הוא הפסק בין פרשת שמע ישראל לבין ואהבת, שלפי בעל הכתב הקבלה יש לנו גם הסבר מדוע באמת משה רבינו לא אומר את הפסוק ברוך שם משום הבושה. פירוש שני, שדבר גנוב. הפירוש השלישי, לא מתאים לנו. דהיינו, כיוון שאנחנו בשר ודם, לא מתאים לנו לומר את הפסוק הזה בקול רם. ומכאן נייחד כמה דקות להבנת הפסקה הזאת. ראשית כל, איך קוראים אותו? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, או ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אני במהלך כל השיחה עד עתה השתדלתי להקפיד ולומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דהיינו,
הפסיק יעשה אחרי הברוך, ולאחר מכן שם כבוד מלכותו לעולם ועד. דברים לכך ראיתי כבר לפני כמה שנים בהלכות שלמה, בספר שיצא, ליקוטי הלכות, שמי הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, ושם הוא כותב שהפירוש של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד מתבסס על פסוק בנחמיה, פרק ט' פסוק ה', כתוב שם, ויברכו שם כבודך, ומרומם על כל ברכה ותהילה, מבאר המלבין. ויברכו, מה שאנחנו יכולים לברך זה רק שם כבודך, כנראה את שמו של הקדוש ברוך הוא, את הנהגתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים כל יום בתפילה, אתה קדוש ושמך קדוש. מה זה כפל הלשון? אתה קדוש, כאן המהות של הקדוש ברוך הוא, אבל היא רחוקה מאיתנו, אנחנו לא מבינים אותה. ושמך קדוש זה מה שמצטייר בעינינו, מה שנתפס בעינינו. ויברכו שם כבודך. אנחנו מברכים רק את השם, את ההנהגה שלך, אבל את המהות האלוקית הוא מרומם על כל ברכה ותהילה. הקדוש ברוך הוא מרומם מעל כל ברכה ותהילה. אנחנו לא מתחילים להתקרב, לא מתחילים להבין מה זה המהות האלוקית, אלא מה שאנחנו יכולים לברך את הקדוש ברוך הוא זה רק את ההנהגה שלו. אם כן, גם פה הכוונה ברוך. מה אנחנו מברכים? שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אנחנו לא מברכים את השם של הקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו מברכים את ההנהגה המשתקפת של הקדוש ברוך הוא, שבאמצעותה אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא. זה המסלול, דיינו, מכוח הנהגתו אנחנו יודעים לתאר אותו, ועל כך אנחנו מקלסים אותו. ובכן, נאמר ברוך, מה? שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ראיתי לאחרונה שאלה מאוד מעניינת. שואל אותה רבי מאיר בן שמעון עמיאלי. הוא חי לפני 750 שנה. יש לו ספר שנקרא מלחמת מצווה. והוא שואל, וכאן אני מתקשר לראשית דבריי, הוא אומר, מדוע כאן אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם, ואנחנו לא מזכירים את שמו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים ברוך שמו של בורא העולם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואילו בפסוק ובקדושה אנחנו אומרים ברוך כבוד השם, אנחנו לא אומרים השם, אנחנו אומרים שם הדנות. מה הסיבה? שואל רבי מאיר בן שמעון עמיאלי, מדוע כאשר בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד אנחנו אומרים שם, לא מזכירים את שמו של הקדוש ברוך הוא, שם אנחנו אומרים שין מם, ואילו בברוך כבוד השם במקומו, שם אנחנו מדברים י' ק' ו' ק'. מה פשר השוני בין שתי הפסקאות הללו? אומר לנו רבי מאיר בן רב שמעון עמיאלי בספרו מלחמת מצווה, הסבר מתוק מדבש. אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בהקשר או בנסמך להכרזה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הווה אומר שהפסקה ברוך שם מתייחסת למה שאמרתי מקודם, וכיוון שמקודם אמרתי השם אלוקינו השם אחד, אז עכשיו אני מתייחס למה שאמרתי מקודם. אין לי צורך לבוא ולומר ברוך שם כבוד מלכותו ולהזכיר את שם השם, כי אני מתייחס כרגע למה שאמרתי מקודם, ברוך שמו של הקדוש ברוך הוא שהזכרתי מקודם, השם אלוקינו השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מה שאין כן בדברי המלאכי השרת, זאת אמרה שנאמרת כיחידה עצמאית. הם לא אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אז אין צריך להגיד ברוך כבוד השם י' ק' ו' ק' ממקומו. דרך אגב, גם בפירוש ברוך כבוד השם ממקומו הכוונה שכבוד השם הכוונה זה הכל בא מהשם. דהיינו, כל כבוד השם, כל מה שאני רואה, כל ההנהגה, כל המציאות, כל היקום, כל 50 מיליארד גלקסיות שאנחנו יודעים עליהם היום שקיימים לפחות, וייתכן אף יותר מכך, כל זה בא מכוחו של
בורא העולם. ועוד פנינה קטנה שמצאתי שם, הגם שאולי לא כל כך רלוונטית לענייננו, אולי כן, כי כתוב בכל ברוך שם כבוד מלכותו. מה פירוש המילה מלך? אומר רבי מאיר בן שמעון המעילי בספרו מלחמת מצווה, שמלך זה לשון מוליך, דהיינו שהוא מדריך, הוא מציל, כנ"ל ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. הקדוש ברוך הוא המוליך אותנו, הוא המציל אותנו. לומר ציבור יקר שמיצינו את הכל, ודאי שזה לא נכון לומר, אבל כמדומני נגענו בנקודות המרכזיות. התמודדנו והסברנו את הטעם לאמירה. נתנו מענה לשאלה מדוע האמירה הזאת נאמרת בלחש. ניסינו להבין את תוכנה של האמירה הזאת, מה היא אומרת לנו, מה היא משדרת לנו, וראינו באמת את הסיבה מדוע אנחנו כל כך מייקרים פסקה הזאת, כפי שראינו בדברי הלבוש, שאומר שפסקה הזאת יש לה מעמד כדוגמת הפסקה הראשונה, הפסוק הראשון, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, וכן ייתן בורא העולם לנו את התבונה שכאשר אנחנו מקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, ואומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, לאחר מכן נייחד עוד כמה שניות למחשבה להבנת הפסקה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. איזה משפט, איזה מסר, איזה עוצמה נמצאת פה. הרי זאת המילה, זה המשפט שמצא יעקב אבינו להביע ברגעים המרטיטים ביותר שלו. אין רגעים כמדומני מרטיטים יותר, כאשר בן אדם עומד לסיים את חייו עלי אדמות, והוא סקרן לדעת האם הוא משאיר אחריו דורות ישרים מבורכים. והנה יעקב אבינו כאשר שומע את שבח בניו, כאשר הם מקלסים לבורא ואומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זאת ההתבטאות, זה המשפט שנאמר קפץ לתוך פיו של יעקב להביע את הכרת התודה לבורא העולם על מה שהוא נתן לו כאן בעולם הזה. הוא מסיים ואומר ברוך אי, מבורך אתה השם, מקור הברכות אתה השם, אי ברוך, אני מברך אותך בורא עולם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יהיו ברוכים. בית מדרש נודד הינו אחד הפנינים אשר מפארים את כתר העשייה של מוסדות קרן אורה בכרמיאל. בי' כסלו תשס"ה הונחה אבן הפינה למפעל תורני חשוב זה, ומאז ועד היום עשרות רבות של בתי מדרש נודדים האירו באור יקרות נקודות רבות בצפון הארץ. הרעיון שמאחורי הדברים: לא כל אחד זכה בימי אלומיו לחבוש את ספסלי בית המדרש. ישנם כאלה הגם שגדלו בבית שומר תורה ומצוות, לכלל ישיבה לא באו, ויש כאלה שזכו לחזור בתשובה בגיל מאוחר, ואף הם לכלל לימוד ישיבתי לא זכו. כמו כן, בערים רבות ישנן ישיבות, וכל מי שחשקן נפשו להתבשם ולהתעדן בניחוחות ישיבתיים מוזמן לעשות זאת. אולם ישנם יישובים, ובעיקר יישובים קטנים ומרוחקים, שלא זכו לכך. בית מדרש נודד נותן את ההזדמנות לאדם בפרט וליישוב כולו לטעום טעמה של ישיבה לשעה קלה. וכך הוא סדר הדברים: בשעות אחר הצהריים, בסמוך לתפילת מנחה, מגיעה קבוצה של אברכים או בחורי ישיבה ליישוב, מתנחלים בבית הכנסת המקומי ולומדים חברותות עם בני המקום. כל מי שיחלוף ליד בית המדרש ישמע המולה של תורה מעשרות פיות, והמעמד מרשים ביותר, מרטיט ונוסך חן של קדושה על כל הסביבה.
לאחר הלימוד בחברותות ניתן שיעור על הסוגיה או שיחת מוסר בענייני דיומא מפי הרב אברהם צבי מרגלית שליטה, רב העיר כרמיאל וראש הישיבה, נשיא מוסדות קרן אורה והוגה הרעיון של בית מדרש נודד. בדרך כלל יישא הרב המקומי אף הוא מדיברותיו, ולאחר מכן מתקיימת תפילת ערבית הנוסקת לגבהים חדשים. להלן שמות היישובים שבהם התקיים בית מדרש נודד, ובחלקם אף יותר מפעם אחת, ובכרמיאל גופה עשרות פעמים: אביבים, כפר שמאי, עין יעקב, ספסופה, גורן, חזון, דלתון, יובלים, כרמיאל, מנוף, כפר חנניה, אלמה, עצמון שגב, דובב, אחיהוד, כלנית, לפידות, קעין החדשה, כפר ורדים. חשוב לציין כי בחלק מן המקומות אירוע זה של בית מדרש נודד נהפך לבית מדרש של קבע, וכפי שמסיים הרב בדרשותיו, יהי רצון שיזכו תושבי המקום ומתפללי בית הכנסת שבית מדרש נודד זה יהפוך לבית מדרש של קבע.